טוב, שלום לכולם, אחרי שפתחנו את מועדון השחמט ביום חמישי האחרון, ה7 בספטמבר, אנחנו ניפגש שוב ב-14 בספטמבר, יום חמישי, כל אחד לפי הרמה שלו, מתקדמים, מתחילים, מבוגרים, אבל אני רוצה לספר לכם על משהו מעניין. אנחנו עומדים לעשות תחרויות אונליין, מי שירצה. זה לא נוגד את התחרויות הפיזיות שיהיו גם בימי שישי, או בימים שיהיה לכם נוח, כנראה שתהיה בימי שישי צהריים. תקבלו עוד פרטים נוספים. בינתיים אני רוצה להסביר לכם במדויק איך להירשם לקהילה של מועדון השחמט. אז אני עושה share screen, נכנס לגוגל. בגוגל אני רושם ליצ'ס, L-I, במילה אחת C-H, כמו שרושמים שחמט, ליצ'ס. נכנס לאתר, ואז כאן אני רשום, אבל אני אעשה מה קורה כשאני לא רשום. שנייה. זה יתנתק לרגע. רגיסטר. הנה, ככה זה נראה כשאני לא רשום. אתם צריכים להכניס יוזרניים שבא לכם במילה אחת בלי רווחים. לעשות סיסמה שתזכרו אותה. ואת האימייל שלכם. ואז תקבלו דרך האימייל כל מיני דרכים להתחבר. פותחים כאן הכל בירוק. זה המדיניות של האתר שאתם מסכים להכל, אתם מסכים לא לרמות וכל מיני דברים בסיסיים, ועושים רג'יסטר. אני אכנס כבר כי אני כבר רשום, ואז בדף אתם, כדי לחסוך זמן בפעם הבאה שאני אומר לכם להיכנס, תיכנסו לקהילה, בקהילה יש קבוצות, ובקבוצות תיכנסו לניצני חשיבה, ככה נקראת היזם שמפעיל את המועדון שחמט, זה אני ובחור בשם גיא. עשינו ניצני חשיבה, ואז אולי אבקש לכם כדי להירשם, פה אני חושב שכבר יש את השם שלי, אבקש לכם סיסמה. אז הסיסמה היא מה שרשום כאן, 1, 2, 3, 4, 4, 3, 4, 3, 2, 4, 3, 2, 1. אז קחו את זה בחשבון, שזאת הסיסמה 1, 2, 3, ואז אתם תהיו רשום בתוך הקהילה, ואז כל מה שאני אזמן אתכם לתחרות בוואטסאפ, זה יכניס אתכם אוטומטי לתחרות. אני מתכוון לעשות בכל יום רביעי בשעה 7 בערב, תחרות שחמט אונליין עם הדירוג שיש לכם כבר. אם תסברו דירוג, יהיה לכם דירוג שזה נקרא מתכושר, הרמה שלכם. אני אשמח לענות לכל שאלות, לכל מי שרוצה לשאול אותי שאלות בוואטסאפ, במספר טלפון 054-2255, 054-2255, 344, יואב, אני רשום לכם בטח בוואטסאפ. אז אני אשמח לראות אתכם במהרה. ביי.